מחזור נון בית, כיתה י' בית 8, 2015. השיר הזה מוקדש לכם. מצאתי לי תקופה לראות אתכם עוזבים, אה? והבניין הוא התמלא ביוד ניקים, אה? מה אני אגיד לכם? עוד נראה. אין לי שום קלישה שתעזור בשלב הזה. כי כשמחזור עוזב, אז הוא עוזב. כנראה שעוד יהיה פה אם תרצו לשפוך את הלב. מבאס לראות אתכם עוזבים, וגם תשמעו אולי יותר מדי מוקדם לסיכומים, אולי עוד תחשלו ותשארו לשיפורים. בעצם פאק את, אולי זה עוד שלב. אתם יודעים שזה יחב, אפילו ארלה את המחנך שלו עזב. מחנך עם מה הוא מתמודד, חיסורים, הברזות ועונשים. אז אחרי כל זה, איך אני עוד אוהב את התלמידים? תשמעו, בדקתי עם כל המחנכים והם אמרו לי ש... גם הם יעזבו. כמו אפרת וקרין ורונית. גם הם יעזבו. כמו גל כהן וגל פרץ וגל גולס. גם הם יעזבו. כמו סעדה ומלכה ודין שור. זמן מרפא את הכל, הוא מרפא את הכל, אם לא הכל את הרוב, וגם הם יעזבו. והשנה תחלוף לו בקלות, פתאום הכי קשה זה בשיעור תרבות. פתאום החדשים באים במסה, הם עוד אפילו לא יודעים שגם אני נכנס לבסה. אבל צריך לראות את הכוס המלאה, בסוף תעזוב פה עוד שכבה. אין לי עוד עצות כי אתם כבר חכמים, אתם יודעים שאצלי בלב תמיד תהיו הראשונים. ונכון, החיים הם לא כמו סרט, מחנך תמיד נשאר, אבל הכיתה הולכת. ואיך אומרים תמיד אצל הילד, בסוף קבעו את האור ותנעלו את הדלת. אבל עד שזה יקרה, יש עוד מה לזכור. בואו נהנה ותשתדלו תמיד לזכור, שעומד מולכם תמיד שלא חלם שהוא יחזור. ובסוף, גם אני אעזוב, כמו יעל וליאל, עדן לדום. גם הם יעזבו. כמו אדיר פרץ ולביא, עמרי סמיונוב. גם הם יעזבו. כמו זוהר וניב ולי טפרמן. זמן מרפא את הכל, הוא מרפא את הכל, אם לא הכל את הרוב, וגם הם יעזבו. כמו מאיה וויקי ומיכל. גם הם יעזבו. כמו שמחה, כמו פלג ושחר אלבס. גם הם יעזבו. כמו שפירה וטרה סולה ויונתן. כן, גם הם יעזבו. זמן מרפא את הכל, הוא מרפא את הכל, אם לא הכל את הרוב, וגם הם יעזבו. כמו טל וכמו שקט אמיתי. גם הם יעזבו. כמו רני ורון, תה יעקב.